שלום. שמי תמר בן יהודה. אם כי בילדותי קראו לי בן ציון. ייתכן שהייתי גדל כמו כל אחד מכם, אלמלא אבי, שהיה מחיי השפה העברית. מכיוון שאי אפשר לחיות שפה מבלי שילדים ידברו בה, נבחרתי אני בהיוולדי להיות הילד העברי הראשון. את המטפלת הראשונה שלי פיטר אבא, מפני שדיברה אליי ביידיש. תארו לעצמכם. מבקרים סקרנים היו באים אל ביתנו לחזות בפלא של אם המדברת אל תינוקה בשפת הקודש. שנות ילדותי עברו עליי בשכונה זו בירושלים, בסוף המאה שעברה. כל מחשבותיו של אבא היו נתונות אז יום ולילה ליצור מסביבי אווירה עברית, להרחיק ממני כל קול ומגע לא עבריים. אבא היה אומר לי לקרוא לכל העצמים מסביבי אך ורק בשמותיהם העבריים. כל רגעיו הפנויים היה אבי קורא בקול רם ליד הריסתי פרקים מן המקרא כדי להרגיל את אוזניי לצלילי הלשון ולמליצותיה. קנה חוכמה, קנה בינה, אל תשכח ואל תת מאמרי פי. הנה אימא, אימא, זה כיסא, שולחן, שולחן, וזה שעון, טיק טק, שעון, וזו אריסה. תנח לילד אליעזר, אתה מעייף אותי. Yeah.
דבורה. הילד צחק בעברית. עוד מעט תגיד לי שהוא בוכה בעברית. כשעמדתי על רגליי, ננעלה לפני הדלת. ולא מפחד מכוניות, כי לא היו אז מכוניות, אלא מפחד השפות הזרות שהיו כמו ים גדול מסביב. רק דירה אחת ויחידה, הדירה שלנו, הייתה מין אי קטן, קטן מאוד. פה דיברו ההורים עברית אל ילדם הבכור. הדלת הנעולה הזאת חרוטה היטב בזיכרוני. Sret? Wo red es? Stumm is es. Es red nicht kein Wort, gewähret Sarah. Kein ein Wort red das Kind nicht mehr aus dem Mund. אני מבקש ומבקש שלא תבונה לדבר כאן. שתדברנה כאהבת נפשן בחצרן ולא בחצרנו. אסור שהילד ישמע שפה זרה אפילו מבעד לחלון דבורה. זה יפגע בתואר הניסיון שלנו. רק עברית עליו לשמוע. עברית. לא נוכל לאסור על השכנות לעבור בחצרנו, אליעזר. לעבור, כן, אבל לעצור ולדבר כאן לא. אלא אם כן תדברנה עברית, אזי בבקשה, כאבת נפשן. אבל הילד לא שם לב. הוא משחק, אליעזר. אם עדיין איננו מדבר, אין זאת אומרת שאיננו שומע ומבין דבורה. מה לך ליד הדלת, בני? כאילו שאינך מבין את כוונתו, אליעזר. הילד רוצה לצאת. הוא רוצה לראות את החצר, את הרחוב. הוא רוצה לשחק עם ילדים אחרים. הוא בן שלוש. הוא כבר בן שלוש וילד נבון, תראי את מבטו. ילד שחושב מבפנים, ילד שפנימיותו עשירה. אתה הילד העברי הראשון, כי כולך עברית מן ההריסה. כל ילדותך עברית. ולא תשמע שפה אחרת עד שצלילי שפתנו העתיקה יצמחו יחד איתך ויחיו מחדש. יבוא. שלום, שלום לכם. רבי יחיאל. שלום דורה. נו, איך השגץ הזה? ברוך הבא רבי יחיאל מיכל פינס, ברוך הבא, בבקשה לשבת. בימים אלה רבי יחיאל, שאיש אינו מבקר בביתנו, ברוך הבא. נו. עדיין לא פתח את פיו לדבר, אה? כן, כן. בעניין זה באתי. כי מציק לי מצפוני ואינו מניח לי לישון בלילות. ומי אם לא ידיד טוב יכול לבוא ולהגיד דברים, אף כי דברים קשים הם. היום אמרה לי בת קול, לך אל אליעזר בן יהודה ואמור את דבריך ישר, לא בעקיפין. כי בנפש בנו הדבר. כבר בן שלוש ולא פתח את פיו? אולי הניסיון ביוכרו? נו, מי שמע כדבר הזה? לעשות מילד שפן ניסיונות. לסגור ילד בבית שלא ישמע שפת בני אדם, שלא ישחק עם ילדים בני גילו. תחיית השפה העברית יפה. דיבור עברי בין מבוגרים יפה ונאה. אבל לענות ילד קטן הרי זה שגאון גדול. הלטינית והיוונית מתו מזמן, ואתה רוצה להחיות את העברית בחיי יום-יום לאחר שחדלה להיות שפת דיבור זה 2,000 שנה? הלו גם התלמוד נכתב בארמית. דבר עברית איתי, אבל לילד הנח, הרי אתה מתחייב בנפשו. אליעזר. לא חושבים כמוך הבילויים, רבי יחיאל מיכל פינס. הנה, הנה המכתבים. מראשון לציון, בפתח תקווה, מזיכרון יעקב, ממשמר הירדן, מראש פינה, אפילו מצפת. הניסיון הנועז, הם כותבים.
מחיי השפה העברית הם כותבים. לאט לך אליעזר, רבי יחיאל לא בא לקנטר, הוא רק דואג לילד, כמוני. רחמו על הקטן, על ילד חמוד ואומלל זה, והפסיקו את הניסיון אשר לא יצליח לעולם. העברית סופה לנצח בעיתונות, בספרות, גם בבתי מדרש, אבל על ילדינו, על ילדינו לדבר בשפה מובנת. בשפה יידיש, צרפתית, גרמנית, כדי שגם אחרים יבינו במה הם מדברים. מורי ורבי, אין זו דעתי כלל ועיקר. הניסיון קשה אמנם, אך לא אזוז ממנו ויהימה. ומה תעשה אם בלך זה יישאר אידיוט, כלומר, אידיוט לכל ימי חייו? או אז, אמשיך את הניסיון בבני השני, השלישי, הרביעי, עד שהנצח. נסי לדובב אותו בשפה מובנת, דבורה. ביידיש, ברוסית היפה השגורה בפיך, בצרפתית, שפה שאת שומעת. עלייך... עליי ללכת. יהי שלום. אבוא לשמוע בשורות טובות ממך. שלום, רבי יחיאל. שלום, שלום. לא האמין בהצלחת ניסיונו של אבא. איש לא האמין שאפשר לדבר בשפת הקודש, ולא סתם לדבר, אלא לגדל בילד. זו השפה שדורות רבים הייתה שפת תפילה. עשרת אלפים יהודים התגוררו אז בירושלים, והם דיברו כל שפה שבעולם, רק לא עברית. משפט כמו, אמא, תני לי חלב, היה בלתי אפשרי באותם הימים. ילד אחד בלבד דיבר אז עברית. אני. ורק לבלב שמצאתי הבין את העברית שלי. שבנינו שנינו בבית העברי הראשון, את הרסת ביום אחד. רוסית? בביתנו, באוזני בנינו הבכור? רוסית? רוסית! רוסית! אליעזר, הילד יישאר אילם. אני רק רציתי לשיר לו קצת. רוסית! רק קצת, אליעזר. במשך 3 שנים הרחקנו אותו מכל צליל זר, ואת הרסת את הכל, את כל המלינו ברגע אחד. בורה. הייתי מוכרחה. איש לא שר לי בעברית כשהייתי קטנה. הייתי מוכרחה. את הרסת את הכל, את הכל. את פשוט הרסת את הכל. הוא דיבר. הוא דיבר. הילד העברי הראשון דיבר. מפילל וממילל חג לנו, דבורה, חג גדול. לא אילם הילד, הוא דיבר. דיבר. הניסיון הצליח, הילד העברי הראשון דיבר. הוא דיבר.
איפה הכובע שלך? ואיפה הממחטה? מה עם המחברת החדשה שקניתי לך רק אתמול? שוב אתה מחלק הכל לילדים בבית הספר? אמא, אני רעב. בוודאי שאתה רעב. גם את האוכל חילקת, עכשיו אתה רעב? לו סיפרתי לאבא כי אז קיבלת מכות. אינני מחלק, אני רק מאבד. אסור לחלק ואסור לאבד. אבל אתה לא מאבד ואתה לא אומר את האמת. אתה מחלק. ואסור לשקר, רואים את השקר בעיניים. את רואה אותו, אמא? כן, אני רואה אותו. לא, אמא. זה נשאר משנה שעברה. מדוע את נועלת במפתח? כדי שלא יגנבו אותך. אמא, האם כל אלה שאינם מדברים עברית גונבים ילדים? לא. ילדים טובים וממושמעים אין גונבים אותם. אמא, את יודעת? הייתי רוצה שיגנבו אותי. מדוע? אני אלמד לדבר כמוהם בכל מיני שפות. ואז אוכל להיכנס לבתים של האחרים ולשחק עם הילדים האחרים. אבל אחר כך חשוב אלייך. אבל אשתנה כל כך עד שלא תכירי אותי. אני אהיה דומה להם. וכל ילד שיבוא אלייך, תפשטי את בגדיו, ואם תראי תחת זרועו הימנית, הבשה קטנה, חומה, מיד תדעי שזהו הבן שלך. עוד מעט יהיו לך חברים רבים, ושוב לא תהיה בודד ולא תהיה אחר. עוד מעט סבלנות. באמת, היו לי חברים בבית הספר. והייתי משחק איתם ג'ולות בחצר. ומלבד חברים, מצאתי כי הכל מדברים שפות רבות אחרות. וכי ספרים רבים, מעניינים מאוד, ספרי הרפתקאות, נכתבו דווקא בשפות אלה. יומני. את יומני כתבתי בעברית, באותן השעות שבהן הייתי סגור פה בבית, אחרי הלימודים. אני חושב שאבא איש רע. הוא סגר אותי שנים רבות בבית, כדי שאהיה ילד עברי. עכשיו כבר יש לי חברים בבית הספר, אבל הילדים ברחוב קוראים לי בן הכופר ומשוגע, וזורקים בי אבנים. אני חושב שאמא טובה, אבל היא צריכה לעשות מה שאבא אומר, כי זהו הניסיון. גם אני עוזר בניסיון. כל יום הם יושבים בחדר העבודה של אבא וממציאים מילים חדשות לשפה, כי אין כל המילים. בתנך ובמקורות אין מילים כמו מברשת, למשל. והם ממציאים אותה. כיצד היית קורא לרוז? רוז. ורד. ורד. אבל הלא קראו לרוז שושנה. בטעות. ורד. ולוויולט? סיגולית. סיגולית. ומה בדבר פפיון? פפיון, פפיון.
מה דעתך על מילה כמו פרפר? פרפר. מילה יפה, פרפר. ומה בדבר פופה? או, פשוט מאוד, בובה על משקל דובה. מידו. ובכן, לבובה בלשון זכר תקרא בוב. קלעת אל המטרה, דבורה. בוב. ומה בדבר... אבא, אמא, רומו מצאתי! סביבון של חנוכה! סביבון. מילה נהדרת. סביבון, מיד נרשום. תרשמי, דבורה. סביבון. הנה שתי הסמלטותיות! הנה שתי הסמרטוטיות! גם כללות תחדש לנו, סמרטוטיות. לרשום, לרשום, סמרטוטיות. היום שיקרתי לאבא. הוא מצא אותי כשהספר סביב העולם ב-80 יום בצרפתית בידי. אבא אומר שלא יקרא אותו בצרפתית, משום שהוא עומד לתרגם את הספר לעברית ולפרסם אותו בהמשכים בעיתון שלו, הצבי. אמרתי, טוב. לא סיפרתי לו שכבר קראתי את הספר וספרים רבים אחרים בצרפתית. ואולי זה לא שקר? אבא לא שאל? הנה התעודה שלך. איזו הפתעה. הראשון בכיתה בצרפתית, שני בכיתה בעברית. הילד העברי הראשון. על השב קלעתי אותך בבית כדי שלא תשמע שפה זרה. על השב כאבה עמך את בדידותך וצערך. ומה עכשיו? הראשון בכיתה בצרפתית. שגיתי ששלחתי אותך לבית הספר. חשבתי שאתה מבוגר מספיק ולא תושפע, אבל טעיתי. אני אסגור אותך בבית, ולא תלך יותר לבית הספר! אליעזר! קראת את התעודה? ראשון בכיתה בצרפתית! אני תמיד מדבר איתם עברית, אבל ליכטנשטיין והצרפתית שלו! אבא בא ושמע, אבא קיבל את התעודה! שוב יסגור אותי בבית! הוא לא ישלח אותי לבית הספר. אני לא רוצה. הרגע, תמר. אני רוצה לומר לך משהו חשוב. משהו חשוב באמת. מה, אמא? קודם הרגע ואחר כך אומר לך. ואני הרגעתי, אמא. הרגעתי. אתה רואה? כזאת הייתי כשהכרתי את אבא. והוא היה כזה כשהכרנו. אבא שלי הביא אותו אלינו הביתה שילמד אותי עברית. הייתי בת 17. קסם לי המורה הצעיר בעיניו השחורות והעמוקות, בשערותיו האדמוניות. לא הרביץ לך? לא, לא הרביץ לי. אבל הוא החליף מהלומות עם אחי. אחי האמין במהפכה הקומוניסטית במוסקבה, ואבא שלך האמין רק בציונות. מי ניצח? אינני זוכרת. תמיד חלמתי חלום אחד, להינשא לאיש שיהיה דומה לגיבורי ישראל הקדמונים. אבא שלך היה כזה. אבא שלי? כן. אתה יודע מדוע אני מספרת לך כל זאת? לא, אמא. אני רוצה שתדע שעל אבא הוטלה שליחות. הוא מחדש השפה העברית בארצנו המתחדשת. מי זה? אבא ואני כשהגענו לירושלים. יפה? מאז שהכרתי את אבא אנחנו כמו חיילים, לוחמים למען השפה. וזה הדבר החשוב ביותר בחיינו. עליך להבין זאת, ולסלוח לאבא הרבה דברים, כמו שאני סולחת לו. גם אני כמו חיה? כמובן, גם אתה. אתה זוכר איך קיבלת את הדגל? אני זוכר. היה חרם
באו מן המושבות על סוסים, ואחד הרוכבים נתן לי את הדגל. יום יבוא וכולם ידברו עברית, ואז לא יחרימו את אבא יותר. ואז נהיה כמו כולם? כן. טוב, אבל תגידי לאבא שיקה אותי יותר חלש. בוודאי. אבא, מישהו בא. או, שלום רבי יחיאל. שלום לכם, שלום. שלום רבי יחיאל. שלום אליעזר. נו, איך דברה? לא טוב, אין שינוי. הרופאים והתרופות... לא רק הרופאים והתרופות עוזרים לבן אדם אליעזר יקירי, אלא הילדים, הבית ואתה. ואתה זה לא רק אתה גופך, אלא כל כובד השפה המתחדשת, אל אשר הפילו על מיטתה. אני אומר לשלוח טלגרמה. מברק, אבי יחיאל, מברק. סלח לי, מילה חדשה, מה? חדשה, חדשה, בבקשה לשבת, ידידי. נו. ובכן, זה מה שרציתי לומר. אני אומר לשלוח מברק למוסקבה ולבקש את אמא שתבוא. זה הדבר אשר ימיד את דבורה יקירתנו על רגליה, זה הדבר. רבי יחיאל, חמותי דוברת יידיש מושבת, וכף רגלה לא תדור... אליעזר יקירי, היא יכולה ללמוד עברי. חמותי? או, היא תסרב שאלמדנה. מי ילמד אותה? אני אלמד אותה, אבא, אני! מה נאכל מחר, סבתא? צ'ולנט. לצ'ולנט קוראים בעברית חמין, סבתא. חמין. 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 ומה נשתה? נשתה צ'אי. אומרים תה, סבתא, כמו פה. תה. זהו. רציתי תה, שוכחתי. צריכה לדבר עברית, סבתא. אתה סבתא עברית הראשונה. אני לומדתי זיסקאית, לומדתי כל זמן. אומרים למדתי או לומדת, סבתא. לומדת. אני לומדת עברית. את לומדת עברית. בואי, סבתא. בואי, לא משנה. זה שולחן. אני יודעת, שולחן. זה... ארון. ארון. זו רצפה. רצפה. אנחנו הולכים על הרצפה. אנחנו הולכים על הרצפה. זה כיסא, שבי בבקשה. אני יודעת, כיסא. מה אלה? לחיים. מה עושים? סבתא שלי באה ממוסקבה, ואני מלמד אותה עברית. היא לא לומדת טוב. אילו הייתה ביתו של אבא שלי, הייתה כבר מקבלת מכות. היא לא מאמינה שפעם כל היהודים בארץ ישראל ידברו עברית. אני מאמין, ואני מתווכח איתה. אני מאמין לאבא שלי, ואני בטוח שהוא כמו הנביאים. אם הוא אומר שיבוא יום ואפילו בשוק יצעקו הרוכלים בעברית, אז כך זה יהיה.
אחר.